בעל שם טוב אומר שיש שלוש, כל דבר צריך לעבור שלוש שלבים. אחד זה שלב של הכנעה, הבדלה, גם תקל, גם כבודו יודע זה. שומע גם השיעורים, צדיק. כל בעיה בחיים, קודם כל אדם צריך להוריד את הראש, הכנעה. אחרי שאדם עובר, זה יסוד של הבעל שם טוב, אחרי שאדם עובר הכנעה, אז בא, אתה צריך להבדיל את הדברים, ואחרי שאתה מבדיל את הדברים, אז הקדוש ברוך הוא נותן המתקה. חזק, חזק. איזה רחם, אל רמי מונית, עוד יסקס. בכל החיים, בפרנסה, בזיווג, אתה רוצה זיווג? אם לא תוריד את הראש, לא תמצא זיווג. אתה רוצה פרנסה, אם לא תוריד את הראש, לא תמצא פרנסה. אתה רוצה חברים, אם לא תוריד את הראש, לא תמצא חברים. הכנעה. אחר כך הבדלה, תדע לא להגזים. תדע לא להוריד את הראש יותר מדי. תדע איך זה הבדלה. אחרי שאתה עובר הכנעה והבדלה, אז בהמתקה השם נותן לך את הדבר.